אז אנחנו בפרק ב' של סיכום השנה ותחילת שנת 26. נדבר בפרק הזה באמת על השכונות הנפוצות יותר, מה הם עשו השנה והאם כדאי להמשיך להשקיע איתם ב-26. קבלנים, מה הדברים המעניינים באמת הולכים להיבנות, או לאיפה מעכשיו כבר לעשות את התוכנית השקעה לשנת 26. נדבר גם על חוקים חדשים שנכנסו ב-26 שמשפיעים עלינו בתור משקיעים ברמה הנדל"נית ומה אנחנו צריכים להכיר, וגם נדבר על התחזית של מה צפוי לנו ב-26 וגם איפה כדאי לנו להשקיע. אז נתחיל מעליות הערך? נתחיל מהשכונות, בוא נגיד ככה, נכון, כן. כי עליות ערך היו בכל מקום. כן, לא, אבל בדיוק, מהשכונות בעליות. השכונות שבאמת הובילו הנפוצות יותר בקרב ישראלים, אז אני אתחיל מהשכונת בית, נראה לי שכונת עוגן, שכונת JVC. אני באמת כל קונה שהוא קצת מתחיל להתעניין בשוק, ויש לא מעט ברוקרים שאומרים שכבר השכונה מצטעה את עצמה. אני עדיין אומר לא, JVC עדיין היא טובה להשקעה, ושוב, אני לא מדבר עכשיו על כל פרויקט, על כל בניין, על כל קבלן. כן, זה תמיד יותר פר פרויקט. צריך באמת לבחון את העסקאות הנכונות, אבל JVC בסופו של דבר צריך להבין מה האלטרנטיבה. אם זה לא JVC, אז איפה? ומה המחירים שם ומה הפוטנציאל שם. ואני אומר ש-JVC עדיין זה מרכז הכוכב, ככה אני קורא לו, שהיא ממש במרכז העיר, 20 דקות מכל מקום בעיר, כל הכבישים המהירים עוברים דרך השכונה, ובגלל זה הביקוש, וכבר מעל 3 שנים זה שכונה שהכי נמכרת, הכי נסחרת, עם תשואות הכי גבוהות, כי התשואות מגיעות עקב הביקוש. והביקוש עדיין מאוד גבוה, כי באמת זו שכונה מאוד נעימה לסחירויות, כי אולי כתחנה ראשונה, כתחנה שנייה לצעירים, אפילו משפחות הצעירות, כי יחסית למה שהיא נותנת, זה תשואה מאוד גבוהה, אבל עדיין מחירים מאוד נגישים לכל סוחר, וזה גם שכונה שמאוד נפוצה באוזניים של אנשים. אתה תמיד תשמע JVC, אתה כמעט לא תשמע ארג'אן ונגיד GVT. לא מדבר על פרודקשן אפילו, כן, אם זה אותו אזור. גם DLRC עדיין לא נבנו שכונות חדשות, בניינים חדשים, כדי באמת תהיה זרימה של אותה אוכלוסייה בעלי יכולת תשלום שאנחנו מכוונים אליו כשאנחנו משקיעים בפרויקטים החדשים. אז אני חושב ש-JVC זה באמת עדיין מקום, עוד פעם, צריך, כמו בכל שכונה בעצם, צריך לבחור במה להשקיע, זה לא גורף, אבל JVC עשתה עלייה מאוד משמעותית, 14% במחיר למטר. 13.8% במחיר למטר שלה לעומת שנת 2024. זאת אומרת, זו גדילה משמעותית. זאת אומרת, במילים פשוטות, אם הייתי קונה דירה בשנת 2024 במיליון, היא היום הייתה גודלת ל1,380,000. תראה, סליחה, זה 13%. 1,140,000, אבל זה לא מדויק, כי אנשים קצת מסתכלים גנרי מדי, אוקיי? כמו שאתה עכשיו עשית את החשבון הגנרי, צריך גם, יש ב-JVC המון דיור ישן, שהוא עושה עלייה מאוד מאוד מתונה וקטנה בשנה, לעומת הבניינים החדשים, שגם עקב הקרקעות שנהיו יותר יקרות, איכות הפרויקטים, איכות המתקנים, איכות הקבלנים שנכנסו החדשים, שהם גם התחילו למסור את הדירות, ואז פתאום יש ביקוש, ואנשים מוכנים לשלם על זה כסף. כן, במקום 1,300,000 זה 1,130,000, כן, התבלבלתי, אבל כן. אבל עדיין... אז אם אנחנו מדברים רק על משהו שהוא תקף לנו, כי בניינים חדשים, הבנייה החדשה, הרי 14% זה הממוצע. אז אם אנחנו ניקח רק את הדברים החדשים, כנראה שזה גם עובר את ה-20%, ואנחנו... כן, בדיוק. כי כאילו בניינים ישנים, בני 10 שנה, לא עושים את אותם עליות ערך של בניינים בני שנה. אז הממוצע הוא מדבר על הכלל, אבל אם אנחנו לוקחים את מה שנכון להשוות איתו, שזה כאילו בניינים בני 2, 3, שזה כאילו יותר אפשר להשוות את זה לפרויקט חדש, אז ככל הנראה שהגענו גם רואים עליית ערך של 20% ומעלה. כי אנחנו גם רואים היום בניינים של בנגטי המיוחדים, נגיד רויאל פנטום שהמוכנים, או אימתיאז, או אובייקט 1, או אימן. חדר שינה וסלון, זה נהיה די סטנדרטי 1.3, 1.4, 1.5. וראינו רק לפני שנה שאתה יודע, 1,200,000 זה היה כבר משהו שהוא מאוד מאוד גבוה ולא כלכלי.
ומיליון 100 זה היה ממוצע רגיל. אז אתה יודע, אנחנו מרגישים בפועל שהעליות ממשיכות והביקוש ממשיך, והיום אפילו באותו בנגטי, או אם אנחנו לוקחים אפילו בניינים היותר פשוטים של אמתיאז, אז לשלם 100, 110, 115, ראיתי גם חוזים של 120 אלף לשנה ל-one bedroom, זה יחסית די מחיר הגיוני. שאם אנחנו משווים את זה לפריים לוקיישנים, אם אתה לוקח דירה בביזנס ב-120, באמר ביץ' פרונט, או בכל מיני שכונות מרכזיות, כדי לקבל 120 אלף לשנה מ-one bedroom, אתה צריך לקנות דירה 2.8, 3 מיליון. זה המספרים שם. וב-GVC אתה קונה אותו בחדר 4-1-5 כדי לקבל 120. זה תשואה פי 2 כמעט. כן. ועדיין אנשים מוכנים לשלם ב-GVC 120 ולא בביץ' פרונט 120. למה? כי יש כנראה סיבות לזה. לא כולם רוצים להיות על מים ובפקקים ותחת אוכלוסייה של מלא תיירים והרבה מאוד תנועה. אלה, אתה יודע, בטבעת השנייה, בשכונות השקטות, ובאמת להרגיש כשהם חוזרים הביתה לשקט, בלי תנועה, בלי בלגן, וזה מה שזה באמת עושה את ההבדל. אז שוב, לסכם, אני עדיין אמשיך כן להמליץ על JVC, אבל שוב, צריך להבין זה כאילו לא עניין של עצם זה שהפרויקט נמצא ב-JVC הופך את זה להשקעה טובה, אלא עצם זה שזה נמצא ב-JVC זה מהווה לנו יתרון משמעותי. אנחנו יודעים שיש לשכונה הזאת ביקוש קשיח בהשכרות. זה אומר שזה כבר שווה לשקול, אבל זה עניין של איזה פרויקט עכשיו. בדיוק. עכשיו מה הפרויקט, מה המחיר, מה התמורה, זאת אומרת, זה לא אומר שאם זה שם זה טוב, אבל כן אפשר לשקול את זה, וכן זה שווה להתעניין, בוא נגיד את זה ככה, אבל אחר כך אנחנו נכנסים למי הקבלן, מה הוא כבר מסר, מה הוא לא מסר, מה המחיר שלו, מה המתקנים, מה הנוף, מה הגודל, וכל הדברים האלה, כי זה גם יש לזה השפעה אחר כך, האם ההשקעה הזאת היא כדאית או לא כדאית, וגם תוכנית התשלומים מן הסתם. בואו נדבר על השכונה הבאה, שגם היה עליה דיבור לא קטן, שזה שכונה דובאי איילנדס. כן, אני לא יודע לקרוא לזה שכונה, אבל זה באמת מיקום בין החמים שכבר עכשיו הולך להיות, ובאמת אם בהתחלה, דווקא כשהתחילו לשווק לפני שנתיים, קודם כל התחילו לשווק במקומות הכי חזקים בעיר, קרוב לחוף, כן, קרוב למרינות, כן. היום יותר השקעות שהם בחלקים עורפיים, כן, של העיר. ועדיין זה כבר, המחירים כבר מתחילים לעלות, ואנחנו רואים עלייה של 25% מחיר למטר. מטורף. ושם זה באמת הכל חדש, אז באמת זה עלייה של 25%. זה מטורף, וזה אפילו עוד לא מוכן. זאת אומרת, כאילו, רוב האי עדיין לא מוכן. יש שם, כאילו, מה, יש שם בניין אחד נראה לי מוכן? בתי מלון, סליחה. יש 2 בתי מלון, כן. והבניין הראשון של אמתיאז הולך להימסר ממש בתחילת כן, שנה, לקבל מפתח. כן. אבל זה מטורף, וזה נגיד אזור שאנחנו צופים שהוא ימשיך לעלות עדיין, זאת אומרת הוא עדיין לא מיצה את עצמו, אין שם כלום עדיין, זה עדיין חולות, כאילו קניון שלו מוכן ומחכה שכל הבניינים שם ייבנו, ורוב ההשקות היו עדיין באיילנד A ואיילנד B, עוד לא היה לנו השקות כאילו באיילנד C, D ו-E שאם בכלל יהיה, אז עדיין זה שכונה שכמובן, כמו בכל שכונה שאתה תמיד אגיד את זה, זה הכל תלוי פרויקט ותלוי מספרים, אבל כאזור, זה כן אזור ששווה לשים שם את העין ולהתעניין שם לגבי השקעות. נכון, המחירים שמתחילים לדירות עורפיות 1,700,000, 1,800,000, ואין פרויקטים בודדים שיש שם את התשלומים אחרי מפתח, שזה מאוד נפוץ לישראלים בגלל שאין כרגע משכנתאות, אבל עדיין מי שכן יכול לסגור את העסקה ויכול להישאר עם הנכס 7-10 שנים, אני אומר בביטחון מלא, אני צופה עלייה של, הנה, בשנה עשינו 25%, אז אני אומר ב5 שנים, 6 שנים, זה יגיע ל100%, מ-24 או מ-25 מה שקונים היום. במיוחד במקומות הנפוצים, ואתה יודע, אני חוויתי על עצמי את האיילנד בי וההשקות החזקות שם, שזה תוך שעתיים נגמרים 2 בניינים לא, אתה לא מספיק אפילו לקחת את הדירות כי נכנסים... שהמחיר הממוצע שם זה 3.5 מיליון, כאילו היו שם כמה דירות בודדות שאולי נמכרו באזור 2.5, אבל הרוב... 2.5, 2.6 זה התחיל החדר שינה וסלון, ו2 חדרי שינה זה כיוון 4, ועדיין זה פשוט נמכר, כי אנשים מגיעים, קונים חצי קומה או קומה, או באמת מתארגנים כקבוצות מאוד גדולות, והם מקבלים כמובן איזשהו תעדוף בחירה,
ופשוט הכל נכתב, כי הם מבינים את הערך, הם מבינים למה דווקא איילנד בי, ומאוד חשוב לדעתי להתרכז, אם יש לך את היכולת להתרכז עליו, כי המקום הוא מצומצם, הוא על החופים, הקבלנים הכי גדולים נכנסו לשם, ולעומת דווקא איילנד A, שהוא דווקא לדעתי 80% קבלנים שהם רק מתחילים בדובאי, וזה הפרויקט הראשון שלהם בדובאי. כן, יש מלא קבלנים חדשים בדובאי איילנדס. המון שמות שהם, גם אפילו חברות אמירתיות, וראינו את השמות, לא ננקוב, אבל הם בכלל לא מהתחום של נדל"ן, אבל פתאום קנו מגרש ופתחו חברת יזמות ובונים שם איזשהו בניין. אני לא יכול להגיד שזה רע או לא רע, אבל עדיין מכל זה צריך להבין מה קונים. אני תמיד אגיד, צריך לקנות איזשהו בידול, את המיקום, את היזם, לקנות דברים שהם בנקרים, כי בשוק מאוד רווי של תחרות שכולם ימסרו מפתח פלוס מינוס באותם זמנים. מאוד חשוב שאתה תהיה קצת יותר מיוחד עם משהו שהוא כבר מוכח, וזה כמו שקניתי, אז דיברנו על זה ב-JVC, את אלינגטון, והיו עשרות קבלנים חדשים, אבל ידעתי שאלינגטון יש ביקוש. ידעתי שאני אקבל את המחיר הכי טוב, יש אוכלוסייה שלמה שמוכנה לשלם על זה כסף. על זה הסתמכתי, ובסוף גם עכשיו באיילנד, בכלל בדובאי איילנדס, זאת המגמה. יש המון חדשים, אבל צריך לקחת בקפידה. אם אתם לוקחים משהו שהוא חדש, זה משהו שהוא צריך להיות שובר שוק מבחינת מחיר, מבחינת ייחודיות, מבחינת לוח תשלומים, או כל דבר אחר שאתם יודעים מה לקחת ריזיקה נכונה, למה אתם קונים דווקא את זה, ולא משהו שהוא כבר מוכח יותר. נכון, נכון. אז שכונה דובאי איילנדס עדיין עושה את העליות מחירים שלה ועדיין שכונה מומלצת, ובאמת שווה לשים עליה את העין גם בשנת 2026. שכונה הבאה זה DLRC, או איך שקוראים לה במפות זה ואדי אל ספא 5. או דובאי לנד, בשפה הפשוטה. אז גם אנחנו דווקא חווינו ירידה משמעותית בכמות הפרויקטים בחצי שנה האחרונה. שהושקו כאילו. כן, שיצאו לשיווק, ודווקא נכנסו הרבה מאוד קבלנים חדשים. כן, עדיין יש עדיין מגרשים פנויים, ועדיין גם ב-26 יהיו השקות, אבל גם שם צריך מאוד מאוד לדעתי להיזהר מבחינת מיקום, כי יש הרבה מאוד בניינים והבנייה מאוד צפופה מבחינת מרחק בין הבניינים בכל השכונה. אז צריך לבחון איפה אתם קונים, באיזה מגרש אתם קונים, איזה קבלן. זה גם נכון, כי הפרויקט צריך להיות גם כלכלי קודם כל לקבלן, כדי שהוא ייתן לכם את התמורה הנכונה, כי יש היום נגיד הרבה פרויקטים חדשים שהם סוג של שוברי שוויון מבחינת מחיר, אבל צריך להבין מה עושה להם את העסקה, כי הם קונים מגרשים באותו מחיר כמו הקבלנים הנפוצים יותר. כן. עלות הבנייה זה בערך אותה עלות בנייה. איפה הרווח היזמי? אם הם מוכרים נגיד 20% פחות. אוקיי? אתם צריכים לקחת בחשבון ובריזיקה שכל הקבלנים החדשים שלא בנו היום ומנסים להיכנס לשוק על חשבון אולי אפילו רווח יזמי, אני מאוד מקווה שזה בסוף גם יגיע לתוצאה טובה ותקבלו מוצר טוב. בגלל זה נגיד עדיין אפשר למצוא מבצעים או חיסול מלאי או כל דבר אחר אצל קבלנים שאנחנו כבר מכירים את האיכות, ולהיות על סייף סייד. אולי אם זה גם יבוא על חשבון טיפה יותר רווח שכאילו אנחנו לא נעשה אותו, אבל אנחנו נעשה אותו בוודאות ולא בתיאוריה, שאנחנו ניפגש בסוף עם מפתח ולא באמת נדע מה לעשות עם זה. כן, חד משמעית. אז תמיד לעשות את השיעורי בית לפני ולדעת מה אנחנו קודמים. ועדיין השכונה עשתה עם כל הדיור הישן, כי עדיין לא יצא אפילו בניינים חדשים, אחד לא התאכלס עדיין, 12% עלייה. 12% זה עלייה בשנה, שזה יפה מאוד, וזה גם ימשיך לעלות. זאת אומרת, כי אגב, יש שם איזה בניינים חדשים, אגב, יש לטייגר כמה בניינים חדשים שהוא מסר שם, שאגב, מהמחקר שאני עשיתי, ראיתי לא מעט, כאילו, עשרות עסקאות של השכרות שמדווחות, של one bedroomים שהוזכרו במעל 100,000 דירם לשנה. באמת. כן, ראיתי עשרות כאלה. כאילו, אמרתי, טוב, אם אני אראה 1, 2, אז בסדר, זה משהו, אבל ראיתי עשרות. וגם של, נגיד, בניינים שהם יותר ראשונים של בנגטי שם, ראיתי שהוזכרו גם במעל 90,000 לשנה.
דירות one bedroom גדולות יחסית של 900 סקוור פיט, אבל עדיין, זה כבר מעיד על זה שזו שכונה שיש לה פוטנציאל, שאנחנו רואים שהמיקום האסטרטגי שלה ליד האקדמיק סיטי וליד הסיליקון אוייזיס, באמת מביא את הפירות, ואנחנו רואים שאנשים באים וסוחרים שם דירות במספרים שאם המחיר הממוצע, והמחיר הממוצע נכון להיום, אני בדקתי את זה ממש לא מזמן, הוא 55,000 ל-one bedroom לשנה, כי יש לך בניינים ישנים שאתה יכול למצוא שם גם ב-40,000, אבל יש לך גם כאלה שהוזכרו ב-90 ו-100, אז הממוצע כרגע עומד על 55. אני בטוח שבעוד 2-3 זה יעבור את ה-80 ו-90 ממוצע, כאילו אנחנו צופים שם על יותר ברגע שנתחיל לקבל בניינים חדשים ואוכלוסייה חדשה שמגיעה ומוכנה לשלם על איכות, באמת כמובן גם הממוצע יעלה וגם העליות יעלו בזכות הביקוש, ושוב, צריך להיות מאוד מדויקים במה לקנות, אני אתן לזה דגש בכל פעם. כן, נכון. שכונה הבאה, מידן הורייזון. הכוכב העולה, הרוקי של השנה. כן, כן. מי שלא מכיר, מידן הורייזון זו שכונה שנמצאת בערך כ10 דקות נסיעה מהביזנס ביי, היא במיקום ממש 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 טוב, היא נמצאת מול השמורת טבע של ראסל חור, איפה שכל הפלמינגו, ליד האזור תעשייה של ראסל חור אינדסטריאל זון, ליד שובה הרטלנד 2 וגם ליד שכונת מידן ודיסטריקט 1 כזה ושובה הרטלנד הראשון, כאילו זה פחות או יותר המיקום שלה. גם נדל שיבה, גם מידן מול הגדול שהולך להיבנות, גם מעבר לכביש בעצם הולכים לבנות המשך של קריק והקניון החדש, כן, מיקום מאוד מאוד אסטרטגי, אנחנו מדברים שם על צ'קים שהם יותר גבוהים מכל השכונות שדיברנו עליהם עד עכשיו, זאת אומרת יותר מ-JVC או מדובאילנד, כאילו one bedroom שם, זה מאוד מאוד תלוי, בשכונה הזאת הולך להיות באמצע שלה לגונה מלאכותית שאפשר יהיה ממש להתרחץ בה, שזה בידול מאוד מאוד ענק לשכונה, ומן הסתם שיש תמחור לבניינים שהם קו ראשון ללגונה או קו שני או קו שלישי. קו ראשון ללגונה כאילו מחירים התחלתיים ל-one bedroom זה אזור ה-1.7, 5, 1.8, כאילו זה פחות או יותר במינימום של המינימום. קו שני שלישי ראיתי כבר אפילו אפשר להשיג ב-1.6, 1.5, כאילו זה מאוד מאוד תלוי גם, שוב, מי הקבלן וגם מה גודל הדירה, אבל זה פחות או יותר. ועדיין, לעומת בשנה אחת, היא עשתה עלייה של 11% לעומת 2024, ואנחנו צופים שגם יותר, עכשיו זה גם צ'קים יותר גדולים, לעשות 10% מעסקה של 1.8 זה יותר כסף מאשר 10% בעסקה של 1,200,000. אז... כן, וזה גם שכונה שרק מניעה, אפשר להגיד, את הפיתוח והשקות, לדעתי רוב ההשקות של קבלנים המוכרים שלנו, הם יהיו דווקא במידן הורייזן בשנה הקרובה, ומשם המחיר יעלה והמסחר בקרקעות ימשיך, ואני תמיד מתבסס על עד כמה קרקעות התחילו לעלות במחירים מבחינת מיד ליד, וזה מבסס לנו את המחיר לשנים הקרובות, באמת אנחנו צופים עלייה מאוד משמעותית, זה אזור הרבה יותר נעים מנגיד לגור בתוך ביזנס ביי, אבל זה ממש קרוב. כן. אני כן ממליץ מאוד לקנות, לפחות היום, כל פרויקט שיוצא על הלגון קו ראשון, לתפוס, כי זה היצע מאוד מוגבל, והשכונה תתרחב, אבל כמו שאמרת, קווים שנים, קו שני, שלישי וכך הלאה, אבל אם אתה רוצה לרדת מהבניין ללגון, זה עושה את ההבדל. חד משמעית, כן. גם בנוף אחר כך, גם שוב, תמיד השקעה היא נובעת מכמה הסוחר יהיה מוכן לשלם על הדירה. משם נגזרת כל ההנדסה ההפוכה. אז מן הסתם שסוחרים יהיו מוכנים לשלם לא רק על בניין שהוא נמצא בקו ראשון ללגונה, אלא גם על דירה שהיא פונה לכיוון הלגונה, ושם אנחנו נראה סביר להניח גם את המספרים הגבוהים ביותר בהשכרה, וגם בעליית הערך שלהם. אז זה שכונה שמאוד מאוד כדאי לשים לה שם בוא נגיד, להתעניין בה. יש פרויקטים שראיתי אצל קבלנים מסוימים, שלא נקוב בשמות, אבל כאילו שוואן בדרום גם נמכר במעל 2.2, ומחירים כאילו יותר גבוהים, אז חשוב לדעת לעשות את השיעורי בית ולראות כאילו מה אנחנו בוחנים, אבל חד משמעית שכונה שכדאי לשים עליה את העין, ונדבר על שכונה שהיא גם מאוד מאוד מוכרת, הביזנס ביי. זאת אומרת, עד לא מזמן. העוגן של דובאי. כן, בדיוק, העוגן של דובאי. כאילו כל פרויקט שאתה מדבר עליו כמעט בכל שכונה בזה, אתה מדבר על כמה היא קרובה לביזנס ביי. אז בגלל זה גם החלטנו לשים גם את המספרים בביזנס ביי, למרות שנכון להיום, בשנת 26, אנחנו כבר, ככל שהזמן יעבור, אנחנו נצפה שם פחות ופחות השקות, ואין שם כבר יותר מדי מה לבנות. אני לא יודע, אפילו נשארו מגרשים, זה ממש בודדים, השחקנים מאוד חזקים תופסים את המגרשים האלה, ובדרך כלל יוצאים עם איזה שיתוף פעולה עם או רשת בתי מלון או כל דבר יוקרתי, וזה נהיה כבר נגיש פחות ופחות,
באמת יש תחרות מאוד גדולה, אבל הקרקעות נגמרות בסוף. מי שתופס שם, זה לא בשביל הצעות, כי הצעות בכל הפריים לוקיישנים היא נמוכה יותר, אבל עליית ערך יכולה להיות משמעותית יותר. אז אני לא צופה יותר מדי תנועה בביזנס ביי, כי גם אותם קבלנים הגדולים כבר אנחנו גם רואים שמתחילים קצת לצאת מהגבולות ולחפש קרקעות ומגרשים במקומות אחרים, כי כבר אין מה לשווק שם, אבל עדיין יש חיסולי מלאי, יש בניינים גבוהים, יש כאלה ואחרים שעדיין אפשר לתפוס דירות במחיר סביר ופשוט להחזיק אותם. ואם אנחנו מדברים על עליית ערך בביזנס ביי, לעומת 24, אנחנו מדברים על 8.4%. ווואלה, תראה את ההבדלים במספרים ובשכונות. זאת אומרת, שכונה שהיא כבר נגיד בכמעט 100% פיתוח, שזה הביזנס ביי, עלתה סך הכל ב-8.4% לעומת שנה שעברה. שכונות שהן כאילו כזה באמצע שלהם של הפיתוח, נגיד כמו JVC ודובאילנד, אז כאילו הם עשו את ה-11, 12, 13% בעליית ערך. אבל אזורים שהם כאילו ב-0% פיתוח כמו דובאי איילנד ועוד על המים עשו 20%. אז זה תמיד מאוד מאוד חשוב לדעת כשאתה נכנס לשכונה מסוימת, מה רמת הפיתוח הסביבתי שם, לאן עוד יש להגיע, כי מן הסתם שעליות ערך בביזנס ביי, אם ניקח שנים אחורה, ככל הנראה המספרים היו יותר גבוהים. אבל היום, בסוף 25 לעומת 24, העליות ערך הם לא כאלה גבוהות כבר. ביזנס ביי עשו ב4 שנים לפחות בין... בוא נגיד ככה, אני אגיד לך במספרים, בין 60-70% ל-100% עלייה. ב4 שנים. ב4 שנים. כן. כן. עכשיו זה מתחיל להיות יותר מתון, כי גם מי שמניע בדרך כלל את המחירים, זה ההשקות החדשות. נכון. אז כבר, בגלל שזה כבר נגמר ומתחיל להיות רק שוק יד שנייה, אז עלייה שנתית תהיה מתונה יותר. בפועל זה גם לא הקבלנים זה המדינה שמוכרת להם את הקרקע, כאילו מזה תמיד נגזרת העליית המחירים. לא, המדינה מכרה קרקעות מזמן, כי כל זה בעלות פרטית, אבל מה שאני בא להגיד, שאם היום אנחנו רואים את העלייה המתונה יותר, אבל כל עוד שהשנים עוברות, ההיצע מצטמצם. כי אין לך עוד בולים חדשים שמצטרפים, ואנשים רוצים להיכנס למקומות מרכזיים ולהחזיק בדירות, לא לעשות מסחר תוך שנה, שנתיים לעשות פליפים, אלא באמת כבר להתחיל לשבת על זה, וכל עוד שההיצע תצטמצם בשנים הקרובות, יכול להיות שאנחנו נראה עלייה יותר משמעותית, ודווקא במקומות אחרים, ההשקעה תתבסס יותר על התשואה מאשר עליות ערך. יכול להיות שזה סוג של להתאזן. אז עוד פעם, כל עסקה היא כלכלית נכון להיום, פשוט צריך לדעת על מה אנחנו מתבססים, מה אופי ההשקעה, ולמה אנחנו נכנסים פה ולא נכנסים במקום אחר. כן, כמו שנגיד סתם, הרבה אנשים עכשיו שואלים אותי, אבל שמעתי על אל-ג'דף או על אל-פורג'אן, מה אתה אומר על האזורים האלה? אז כאילו, מה תמליץ לישראלים ועל שנת 2026, אם שואלים אותך האם להשקיע או לא להשקיע בשכונות האלה? תראה, זה שכונות שהן בקו יחסית די טוב, אבל הן לא במודעות של אנשים או ברמה של, נגיד, אני תמיד אומר, איפה שהכוח האירופאי מגיע, הוא מגיע עם הרבה יותר כסף מאשר הכוח מזרחי. כן, אני מחפש את המילים הנכונות, כן, כן. אבל אני מניח שכולם הבינו, איפה שהכסף האסייתי מזרחי מגיע, כן. ששם מחפשים יותר את המחיר לעומת תמורה, ואיפה שהכוח המערבי מגיע, והוא לא נמצא בשכונות האלה, כי זה שכונות היותר פשוטות אפשר להגיד, למרות שהמיקום שלהם יחסית די טובים, הם לא נמצאים בתודעה של באמת שזה מוצר טוב ואפשר להיות שם ומספיק פיתוח, ואתה יודע, בסופו של דבר עד כמה שאתה נגיד מנסה להיות פוליטיקלי קורקט, אבל בן אדם מערבי הוא לא רוצה להגיע לשכונה שהוא מרגיש שכל או רוב האוכלוסייה באזור זה לא הודים פקיסטנים ברמה הפשוטה יותר, כי גם בכל שכונה יש אותה אוכלוסייה, אבל יש לא מאוד. כן, שזה רוב האוכלוסייה שם גם נכון להיום, וסביר להניח שזה ככה גם ימשיך. ועם כמה שנגיד אל-ג'דף היא קרובה לביזנס, כי זה תמיד הטיעונים שאתה אומר לי, אבל היא קרובה לביזנס וכאלה.
שוב, רוב האוכלוסייה שם נכון להם זה בדיוק הדברים האלה. גם אור עקיבא קרובה לקיסריה. קיסריה, כן, בדיוק. אבל זה לא כן, בדיוק. כן, זה בדיוק הנקודה הזאת. וגם, שוב, לכל השקעה יש אלטרנטיבה, ואתה אומר שיש לי בשכונות אחרות, כאילו, יש סיכויים וסבירות הרבה יותר גבוהה לעשות עליות ערך, כשהמספרים, נגיד, באותן שכונות, הם כאילו, זה די אותו דבר, כאילו, סטודיו, one bedroom באל ג'דף, יכול להיות באותו מחיר כמו ב-JVC או בארג'אן. אבל כאילו שם יש לי לפחות כבר אני ביקוש קשיח להשכרות, אני יודע מה האוכלוסייה, אז שם כאילו לרוב זה אלטרנטיביות יותר כדאיות. בוא נגיד ככה שוב, כל עוד שיש מה לקנות במקומות יותר מבוקשים, שהם גם באוזניים של אנשים, שגם אתה פותח את הדוחות של עסקאות ברמה חודשית או רבעונית, השכונות שנמצאות שם בטופ, זה המקומות שעדיין צריך להשקיע, כי כל עוד שיש לך תנועה, אנשים מוכנים לשלם. כי הרבה מאוד קונים, משקיעים, או אפילו אלה שמעתיקים את המגורים שלהם, איך הם בודקים? איך הם לומדים את השוק? לאן להגיע? איפה לשכור דירה? או לאן לעבור? הם פותחים גוגל או כל מיני דברים כאלה, ואז הם רואים מה השכונות הנפוצות יותר. ואז אומרים, אוקיי, אם יש הרבה עסקאות, הרבה אנשים גרים שם, מוכנים לשלם X כסף, אז כנראה אנחנו נקבל שם את התמורה, אנחנו גם נגיע לשם, כי השכונות הפחות נפוצות, אז כנראה שאתה יודע, אין לך מספיק ביטחון, אין לך גם את מי לשאול כל כך. נדיר מאוד שיש לך, נגיד כמו שאתה בארץ, אתה עובר לעיר חדשה, אתה תמצא איכשהו דרך כמה אנשים שגרים שם ויודעים להמליץ. פה זה לא בדיוק, כי אתה יודע, אתה תשאל עוד, הוא יגיד לך, תשמע, דיירה ובור דוביי זה המקום בדוביי. ויש... מה, יש לך שוק הזהב שם? ואתה תשאל, לא יודע, בריטים, הם יגידו לך דוביי הילס או בלו ווטרס או כל דבר אחר, אבל זה לא באמת גם נותן לך פתרון לאיפה שאתה רוצה לגור, אז... כן. אנשים עושים את הבדיקה כנראה עם ChatGPT וגוגל, ומה שנפוץ יותר הולכים לשם. אז לדעתי עדיין שם צריך להתרכז. בואו נדבר על המקומות שהיו טרנדים ושווקו הרבה מאוד לקהל הישראלי בשנת 2025. צחקנו על זה לא מעט אני ואתה. בואו נגיד, הדוגמה הכי טובה זה אל מרג'אן, בראס אל חיים, איפה שהולך להיבנות הקזינו של ווין, שאתה יכול ממש לראות כאילו נגיד קבלן שמשיק דירה, וכאילו יהיה עם נוף, one bedroom עם נוף לים זה מחיר X, אבל נוף לים ולקזינו של ווין, אז המחיר הוא Y והוא גם יותר גבוה, אז כאילו, למה שאני רוצה לראות את הקזינו, כאילו, מה ההיגיון בזה? עשו מזה ניפוח מאוד מאוד גדול, עוד פעם, אני בדעה שלי ואני אשאר בדעה שלי, אבל אנחנו נראה את התוצאות בסוף, בהמשך, בתכלס, אבל באמת מנסים, אתה רואה גם בתקשורת, וכל התקשורת היא בסוף ממומנת על ידי בעלי אינטרסים. כל, לא יודע, שבוע, או עובר שם עם מסוק, מצלם, הנה שמו חלונות בקזינו, הנה הגיעו לקומה 40 בקזינו. כאילו בונים עכשיו מגדל אייפל שני. כן, ברור שכולם תמיד קונים שם בגלל הקזינו, וכאילו בונים על זה שזה מה שיביא את התיירות והכל, אבל... בוא, כאילו, למה שאני ארצה להוסיף עוד איזה 100 או 200 אלף שקל על המחיר, רק כדי לראות את הבניין הזה, כאילו, לראות קזינו, מה אני צריך את זה? זה בסוף בניין, זה בית מלון. כן, כאילו. זה לא איזשהו משהו אייקוני, ואני לא רואה בזה שום ערך. עכשיו, שוב, מי שקונה בקזינו, צריך להבין למה הוא קונה. אני תמיד אומר למישהו שואל אותי, שאני קודם כל לא ממליץ, אוקיי? כי זה מסחרי מדי ואין שום, אפילו כמו בדוביי דוח עסקאות, אנחנו לא יודעים בכמה אנשים קנו, מה קנו, אפילו באותו בניין, מה ההבדל, כי יכול להיות שמישהו קנה, נכנס, לא יודע, עם איזושהי הנחות וקנה 20% ממך, ואתה קונה בפול פרייס. מה תעשה את זה במפתח? כן, זוכר שחיפשתי איזה DXB כזה, כאילו לראס אל חיים, אין, לא מצאתי. גם, שוב, בגלל שאתה משלם גם את המס רכישה בסוף, העסקאות מדווחות כביכול רק בסוף, כשאתה משלם. אתה לא באמת, אין לך שום דבר שאתה יודע על האזור, אתה לא יודע כלום על מה להתבסס מבחינת שכירויות, אתה כאילו צריך לראות מה הם מציעים לך נכון להיום הקבלנים, ואז כאילו משם לחפש את האלטרנטיבה הכי זה. לא, אתה קונה יחסית מאוד יקר, וגם השקה האחרונה לפני כמה ימים. עם הבניין של למבורגיני. אני לא רציתי לנקוב בשמות, אבל... אני עשיתי את זה במקומך. אין שום קשר באמת למותג רכבים. ואתה רואה one bedroom באיזה 3 מיליון. זה מתחיל one bedroom באזור ה-3 מיליון וסטודיו ב2 מיליון. אתה צריך לחשוב רגע על מה אתה מבסס את, אוקיי,
בא לי לקנות שם, בניין מאוד יפה ומפרסמים אותו כאילו זה ההשקה של השנה, אבל אוקיי, קנית סטודיו ב2 מיליון, מה אתה הולך לעשות אותו? כמה עליית ערך אתה אמור לעשות מסטודיו, או כמה השכירות אמור לעשות מהמחיר הזה. כן, וגם אני אגב, אני עשיתי על זה שיעורי בית מאוד מקיפים על אל מרג'אן בכללי, ונכון עד 2020, עד 2030, כאילו אמורים להיות שם איזה 12 בתי מלון, ובטוטל עם הקזינו של ווין, כי גם הקזינו של ווין זה הולך להיות בית מלון, אז גם שם הולכים להיות עוד 1,500 יחידות מלונאיות. אז בטוטל, עד שנת 2030 הולכים להיות 16,000 יחידות מלונאיות באל מרג'אן. יחידות דיור, כאילו דירות, הולכות להיות 12,000. עכשיו, בבתי מלון לרוב זה דירות סטודיו. ומתוך נגיד 12,000 יחידות מלונאיות, בגלל שברוב הפרויקטים לפחות 30-40% מהדירות שהם מציעים זה דירות סטודיו, זאת אומרת אנחנו יכולים לצפות שהולך להיות שם כאילו במינימום איזה 15,000 או 16,000 דירות סטודיו לפחות. אגב, הקזינו מכיל רק 10,000 אנשים באותו זמן, ובדרך כלל לא מגיעים לבד, אפילו אם אתה נכנס במיוחד כשאתה בא לקזינו, אתה לא נוסע עכשיו לבד לשחק, אתה בא עם כמה אנשים. אז כן. גם אותו סטודיו הוא הולך להכיל 2 אנשים לפחות, נגיד. אז זהו, ואם אתה כאילו נגיד סתם, 16 או אפילו 20,000 יחידות סטודיו על האי הזה, ועוד לעומת כמות התיירים שצפויים, שכולם אומרים לך, מפנטזים, שזה יגיע לאיזה 4.5 או 5 מיליון תיירים עד שנת 2030, לא יודע, זה גם יהיה אולי עד שנת 2030, היום אנשים קונים דירות שהן יהיו מוכנות בשנת 28 כאילו, הקזינו הולך להיות מוכן ברבעון ראשון של 27, אתה לא באמת יכול לדעת, ואז עשיתי כבר כמה פעמים את המספרים, אם אני לוקח נגיד 1,000,000 אנשים, או 2 מיליון אנשים אפילו, ואני לוקח את זה ל-20,000 יחידות סטודיו, ואני עושה ממוצע של אנשים שמגיעים ל3 לילות בממוצע לפחות, לא משנה כמה פעמים שיחקתי עם זה, תמיד יש יותר היצע מאשר ביקוש שם. אז כאילו לבוא ולהיכנס שם לעסקת סטודיו, אני חושב שזה הדבר הכי כאילו מסוכן שאתה יכול להיות. זה גם התיירים לא הגיעו רק למרג'אן, לראס אל חיימה באופן כללי, ויש שם הרבה מאוד דברים מחוץ לאי, עוד לא מעט שכונות והרבה מאוד מקומות עסקים שבונים, אז לא כולם באים בסוף לשחק. ושוב, אני אומר MGM, בונים עכשיו אי שלם ליד בורג' אל ערב לריזורט קזינו. הם עדיין לא קיבלו את האישור, אבל הם התחילו את הבנייה, והבנייה מאוד מתקדמת, ובסוף רק לקבל את האישור להפעיל את הקזינו, זה אפשר לעשות את זה בחצי שנה אם הקזינו מוכן. וכבר בשלבים אחרונים אמירויות נותנים כבר אישורי גמבלינג, אישורי הימורים, ואז זה לאט לאט נכנס, גם לא רק בראס אל חיימה. אז יכול להיות שתוך אפילו שנה אחרי שנפתח קזינו בראס אל חיימה, אנחנו נראה קזינואים נוספים, אולי בדובאי, גם אבו דאבי, כי בסוף כולם רוצים לתפוס את הטרנד. כל עיר היא בסוף עצמאית, זה לא אמירויות, אלא כל עיר היא בסוף עצמאית ומתנהלת עצמאית. אז הם לא ייתנו רק לעיר אחת לרכב על הגל של קזינו, כן, זה זמני. בסוף הם רוצים... בגלל זה נגיד סתם, הלקוחות שקנו איתי, זה לא באל מרג'אן, אבל בראס אל חיימה, כאילו בפרויקטים עם תשואה מובטחת. זה נותן לך ביטחון, שאתה לא מעניין אותך אם תהיה עכשיו עליית ערך, לא יהיה אובר ביקוש, אובר היצע, whatever. יש לך ביטחון מסוים בעסקה. אבל אנשים שאין להם את זה, וואלה, מי שקונה סטודיו כמעט ב2 מיליון שקל, כמה תשואה אתה כבר תעשה עליה? כאילו... שוב, אני... עוד פעם, ברגע שאתה חושב על קהל יד, אתה צריך להבין כמה אנשים יגורו בעצמם בדירות שלהם, כן. כמה אנשים יזכרו לטווח ארוך, וכמה לטווח קצר. כשאתה מבסס את כל החישוב שלך רק על טווח קצר, אתה שם את עצמך בסיכון. כמובן. כי זה גם אזור שהוא לא מתאים למגורי ארוכי טווח, אין שם בתי ספר, אין שם משהו שמתאים למשפחות. שום תשתיות, אנשים גם לא... מספיק שקורה משהו בתיירות, קורונה, whatever, אין טיסות, אתה תקוע. כאילו, זה מאוד, זה עסקה די מסוכנת. אם אתה כבר נכנס, אז תיכנס להשקעה של לפחות 1 bedroom, 2 bedroom אפילו במינימום, כי כמות ההיצע לדירות גדולות שם יותר מצומצמת, ואם כבר אנשים שירצו לבוא לכמה ימים לשחק בקזינו, ככל הנראה מגיעים בקבוצה, זה לא בן אדם 1-2, הם מגיעים בקבוצה, אז הם יהיו צריכים לפחות דירות 2 bedroom, אבל שוב, גם פה, נגיד, מאוד קשה, אני שמתי לב, קשה למצוא, נגיד, 2 bedroom על האי באזור ה-2.5. זה כאילו יהיה באזור ה-3 מיליון לפחות. ואז אתה אומר, טוב, 3 מיליון, מה אני עושה בדובאי? אני יכול לעשות כאילו השקעה הרבה יותר, בוא נגיד, בטוחה וכלכלית אולי גם יותר. תחשוב על תסריט מאוד הזוי, אבל אין משהו שהוא לא הגיוני. בונים עכשיו את
בית מלון של קזינו. הוא מתאכלס כולו. ואז פתאום מגלים שיש איזשהו משהו הנדסי, כמו שהיה עם דובאי, שהוא לשנתיים פתאום נסגר, ואסור לעלות עליו, ושנתיים הגלגל עמד ריק, ואז פתאום... מה, בבלו ווטרס כאילו? כן. כן, אוקיי. ואז פתאום מגלים משהו שאתה לא יכול להיכנס בכלל לא לקזינו ולא לבית מלון ולא כלום, בסדר, זה תרחיש מאוד פסימי, אבל... אבל זה לא משהו שהוא לא יכול לקרות. אל תגיד שזה אפס סיכוי. ברור. אבל זה מה שאני אומר, שאז פתאום, אם הערך של הקזינו הולך, אז כל החישובים שלך הלכו, כי אין לך מה לעשות שם. תמיד כשאתה מסתכל על זה ככה, כמו כל בן אדם עשיר, אתה רוצה שיהיה לך כמה מקורות הכנסה, אז כשהדבר שאמור להכניס לך שם הכסף, זה רק דבר אחד, זאת אומרת, זה כמו שולחן שהוא כרגע עומד על רגל אחת, אין לו 4 רגליים. אז הרגל האחת שם בקזינו זה הקזינו, זאת אומרת, אז מספיק שהוא הולך, משהו קורה שם, או בכללי התיירות הולכת, אז ההשקעה שלך די הלכה. לעומת זה שאם אתה קונה נגיד סתם, אם אנחנו משווים את זה לדובאי איילנדס, אז אוקיי, נגיד הלכה תיירות, סבבה, אין תיירות, אבל אתה עדיין יכול להשכיר את הדירה לטווח ארוך, כי יש שם קניון, יש שם בתי ספר, יש שם גני ילדים, כאילו יהיו כל הדברים האלה. זה גם קרוב מאוד למרכזים עסקים של עסקים הכי גדולים, DFC, Trade Center, Business Bay, וכל הסביבה. אז שוב, נסיים עם הקזינו. בדיוק, כן. על אחריותכם. בדיוק, מה שנקרא. ודבר הבא זה כאילו הנוף לשדה תעופה אל מקטום, או הקרבה לשדה תעופה. למה שאני ארצה לקנות דירה שהיא קרובה לשדה תעופה? מה אני צריך את הרעש הזה? זאת אומרת... זה רעש, עוד פעם, הרבה מדברים על האוכלוסייה שתגיע מכל סיבה שהיא, אבל שוב, אם אנחנו היינו מדברים היום על מחירים 20-30% פחות ממקומות המרכזיים, כמו נגיד JVC, אוקיי? אז הייתי אומר, אוקיי, אפשר לקחת את הסיכון, אבל זה אותם מחירים כמו ב-JVC, כן. וזה 20-30 דקות משם, ואז אתה, שוב, אתה מבסס את כל הקהל יד שלך, מי שירצה לגור בדרום העיר, צמוד לשדה תעופה, שעוד פעם, עובדי שדה תעופה לא כאלה בעלי יכולת תשלום, כי אם אתה קונה שם one bedroom במיליון, מיליון 100, מיליון 200, ואתה מצפה לאותם החזרים כמו ב-JVC, אתה רוצה שהם יזכירו את זה ב-10,000 לחודש. זה לא אותה אוכלוסייה, זה לא עכשיו חברות הייטק שישבו שם עם משכורות גדולות, זה לא ביזנס בייס, זה לא המון עסקים שבאמת יודעים לשים את הכסף. עכשיו, גם אם יש כאלה, הם יעדיפו להיות בשכונות וילות, או לנסוע את ה-20-30 דקות למקומות יותר מרכזיים, כי משם יש להם בסופי שבוע גישה למקומות הרבה יותר טובים מדרום העיר. אז שוב, היום אני לא רואה איזושהי סיבה לקנות שם, כל עוד שבמרכז עדיין יש לך מחירים טובים, זה כמו לקנות באשדוד במחיר של הוד השרון. כן. למה? אגב, לגבי השדה תעופה, גם בדובאי איילנדס נכון להיום, המטוסים עוברים שם כאילו מעל השדה תעופה המקומי, כאילו המקורי נקרא לזה ככה, ה-DXB, אבל בגלל שדובאי רוצה להעביר את השדה תעופה המרכזי שלה לאל מקטום, אז נגיד בעוד 5 או 7 שנים אנחנו כבר נראה ירידה משמעותית בכמות הרעש של המטוסים בדובאי איילנדס מהשדה תעופה המקורי. עד 2030 אמורים לסיים את איילנד A מבחינת בנייה, ועד 2030 אמורים להעתיק את כמעט כל הטיסות כבר לאל מקטום. כן. אז זה נגיד... אז אין מה לחשוש נגיד מלהשקיע בדובאי איילנד, זה כאב הרעש של המטוסים ודברים כאלה. יש איזה מפה, נגיד, אני פעם עשיתי על זה סקירה על דובאי איילנד ביוטיוב שלי, אז אפשר לראות כאילו את המפת רעש בכל האיים. כאילו באיילנד A זה כאילו הרעש הכי מרכזי, שוב, זה נכון להיום, אבל עם הזמן זה צפוי לרדת. אז שוב, דרום העיר, אני באמת לא יודע איך לאכול אותו, כי זה מאוד רחוק, ואנשים, הקבלנים מוכרים שם באותו מחיר כמו מרכז העיר, אז אני לא רואה באמת סיבה לשים שם כסף. באמת, אין לי סיבה. באמת, לא מצאתי. כן, כן. סבבה. בנוסף, עם כל הבניינים האלה שמשיקים אותם עם איזה בין 1,500 או אפילו ל-3,000 דירות בבניין, ומבטיחים למשקיעים שהם הולכים לעשות פליפים וצפויות מאוד מאוד גבוהות, זו נקודה מאוד מאוד חשובה להתעכב עליה, כי אני נגיד, אגב, שמתי לב שבהרבה מאוד, גם בניינים נגיד ב-JVC ובכללי בשכונות מסוימות, הבניינים שעשו עליות ערך מאוד מאוד גדולות ויפות וצורות יפות, זה דווקא בנייני בוטיק. לעומת עכשיו בניין שיש שם איזה 1,000 דירות או 1,500 דירות או אפילו יותר, שמן הסתם שיש הרבה יותר עומס על התשתיות, מן הסתם שיש הרבה יותר היצע מאותו מוצר. התחרות היא עצומה. התחרות היא עצומה, בדיוק. אז עכשיו לבוא ולעשות, זה כמו הפרויקטים של שובה נגיד, שיש להם ים של דירות ואלפי דירות, ואתה רואה
וואלה, הפרויקטים של שובה לא כאלה, עולים במחיר, כאילו, התשואות לא כאלה גבוהות. גם בניינים של בן גתי הם יחסית די פושרים מבחינת תשואות ועליות ערך, כי בסוף התחרות היא עצומה. יש ויש אבל, לבן גתי ספציפית, יש ויש. לא, אני מדבר על אלה שיש להם המון יחידות, כן, אוקיי. ואיפה שהתחרות מאוד גדולה, כי יש גם בניינים מיוחדים של בן גתי, שהם באמת גם עושים עליות טובות, אבל כן. לבן גתי יש פשוט כמה רמות, כמה לבלים של בנייה, כמה ליינים, גם כן. הדברים שונים, אז שוב, אני באמת תמיד אומר, ואני נמנע מלשווק או להמליץ על פרויקטים שהם מעל 1,000 יחידות, ואפילו כמה שפחות יותר טוב, אז באמת צריך להיות זהירים לאן אתם נכנסים, כי בסוף יש את התחרות, זה לא רק מה שקניתם, איך קניתם, אלא לוח תשלומים, ופתאום התחרות שיכולה להיות קיימת, ונגיד אם ישראלי רוצה פחות מ-10% שנתי הוא לא קונה, אז יש עוד שיסתפק ב5%, ואז הוא ימכור את הדירה הרבה יותר זול, הרבה יותר מהר, כן. ואז אתה באמת, אתה רוצה מחיר מסוים, אתה לא מקבל אותו, וכל התשואה או כל הרווח הוא קצת נשחק. כן, כן, אז דווקא מהדברים האלה כדאי להיזהר. ושוב, כל הנושא של ההבטחות תשואה, דיברנו על זה קצת קודם אולי בחלק א' של הפרק, אבל כל האנשים שמבטיחים תשואות של 15, 20, 25%, אז ניתן את זה ככלל אצבע, זאת אומרת נכסים שהם עד $1,000,000 דירם בממוצע, אנחנו נעשה אזור ה8% תשואה. הצ'קים הזולים יותר, כן. הם יכולים להגיע למצב של 8% פלוס מינוס, זה הכיוון. שזה שוב בעיקר השכונות של טבעת שנייה, GVC וכל השכונות מסביב, ספורט סיטי, מוטור סיטי אולי, למרות שהם כבר התחילו להיות יקרים יותר, אז אני לא יודעת כמה באמת הם הגיעו אפילו ל8%. פרודקשן, חלק מארג'אן, דובאי לנד בחלק מהפרויקטים, שכונות כאלה. כי כן, יש גם שכונות שכמו, לא דיברנו על זה, על מה שמוכרים לישראלים כבררי, אבל בשכונות מג'אן. מג'אן, כן, כן. שגם מבטיחים שם המון דברים במחירים מאוד מאוד גבוהים יחסית, וזה נמצא במקום מאוד לא נוח. הוא לא אסטרטגי, כאילו, הוא לא, אין שם, המטרו לא הולך לעבור שם. מטרו זה לא מעניין בכלל, אני לא... בסדר, אבל עדיין, בכללי, כאילו, אתה מסתכל על פיתוח סביבתי של אזור מסוים, אתה מסתכל על המיקום שלו במפה, אתה מסתכל על הקרבה שלו לדברים מרכזיים, כאילו... מוכרים אותו כבררי, אבל זה לא בררי, זה באמת כמו אור עקיבא וקיסריה, זה שני דברים שונים לגמרי, הקשר ביניהם הוא מקרי לגמרי, בגלל שהם נמצאים אחד לשני, וזה שכונת פועלים מאוד פשוטה, הרבה יותר פשוטה מדובאי לנד אפילו, ואין שם כלום, אבל שוב, אני מדבר עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הצעות, אז 8% אתם יכולים לקבל מצ'קים הקטנים יותר. כן. וצ'קים הגדולים יותר, שדירות נגיד עוברות את הפלוס מינוס 2 מיליון, כן. לא לצפות מעל 6%. וגם זה כאילו בין 5 ל-6%, לא סביר להניח שתעשו פחות. אבל שוב, על שניהם כוכבית מאוד גדולה. בדיוק. למחיר לאותו יום. אם אתם היום קונים, נגיד במיליון, ואתם יודעים לצפות ל8%, 80,000 בשנה, אם הנכס שלכם במפתח יהיה 1.3, הוא עדיין אמור להישאר בטווח של 8%, אז הוא אמור להגיע לאזור ה-95,000 פלוס מינוס, זה הכיוון, נגיד 100,000, אז כן אתם פתאום יכולים להגיע נגיד ל10% ממחיר קנייה. אבל זה עניין של איך אתם מסתכלים על סטטיסטיקה ועל איך אתם רוצים לחשב, אם אתם רוצים להוריד את הסטטיסטיקה או להעלות סטטיסטיקה, אז גם, אותו דבר, כן, אותו... זה נכון גם לבחון את הדברים האלה, אבל גם בנוסף אני אגיד שכאילו ברוב המקרים כשנקנה בשכונות שהם נגיד סתם צ'ק ממוצע של מעל 2.5 מיליון דירם, אז כן, הכסף על התשואה לסחירות יהיה יותר נמוך, אזור נגיד 5%, אבל שם ככל הנראה אנחנו גם נעשה יותר כסף בעליית הערך. כאילו שם קוד נגיד דובאי איילנדס. אנחנו יכולים לצפות שהכסף הגדול יגיע שם מעליית הערך ולא מהסחירות השוטפת. עכשיו, פה זה כבר עניין של באיזה גישה אני מגיע בתור משקיע. יש אנשים שאומרים לי, תשמע, עליית הערך לא מעניינת אותי, זה כאילו פוטנציאל. יהיה נחמד, לא יהיה, הכל בסדר. מעניין אותי לעשות לפחות 10% בתשואה השוטפת מהסחירות. ויש אנשים שאומרים, תשמע, אני כאילו יכול להסתפק ב5-6%, אבל אני רוצה את הכסף הגדול מהעליית הערך, אני רוצה אחר כך למכור את זה, לעשות את הפליפ, להגדיל את ההון העצמי. זה נכון, אבל שוב, אנחנו גם ראינו היום בדיעבד, שאפילו אותו GVC, יש דירות שגם הכפילו את עצמם.
כן, בכמה שנים. אבל... אז עדיין יש להם, גם שם יש עליית ערך משמעותית. כן. חדר שינה וסלון שעלו 700, 750, 800 אלף, היום זה 1.3, 1.4, עוד פעם, אצל קבלנים הנכונים הטובים. כן. אז הם כמעט הכפילו את עצמם. דירות 2 bedroom ממיליון, מיליון 100, הגיעו ל2 מיליון. אז גם פה היו עליות. נכון. מה המגמה העתידית? אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יכולים להעריך שכן, פחות תשואה יותר השבחה, פחות השבחה יותר תשואה. יפה. טוב, בואו נדבר על חוקים חדשים שנכנסו. כן, זה חוקים חדשים שהולכים ככל הנראה להשפיע על הביקוש היצע, ורק יותר טוב אולי למשקיעים, כי זה פותח לנו עוד כלים וביקוש לדירות לקנייה או כאלה. החוק הראשון זה שמשנה הקרובה כבר נכנס באמת לתוקף, שניתן לשלם על הדירה, על שכירות הדירה ב-12 צ'קים, 12 כן. תשלומים חודשיים, שמנע מהרבה מאוד אנשים, ואני מכיר לא מעט כאלה, לקחת דירות לשנה. הם העדיפו לקחת דירות פר חודש ב-Airbnb בתעריף יותר גבוה, אבל כדי שיהיה להם את האופציה לשלם ברמה החודשית. כי לא הייתה להם אפשרות לשים מראש 100, 120, 150, 200 אלף מראש, זה נטל, זה לא פשוט, לא כולם יכולים לעשות, במיוחד אם נגיד שכירים או עובדים על עמלות שהם בתזרים חודשי כמו משכורת, אז אין להם פתאום 150-200 אלף לשים על דירה טובה. אני חושב שצריך לתת רגע הקדמה לכל אחד, זאת אומרת מי שלא יודע, בדובאי עד היום רוב מה שהיה נהוג בשוק זה אם אני שוכר דירה, אז לתת צ'ק אחד לשנה מראש, אולי במקרים מסוימים 2 צ'קים, 3 צ'קים, אבל זה פחות או יותר זה, ונכנס חוק חדש שמאפשר לי לשלם עכשיו ברמה השוטפת, ממש לקחת את השכירות ולחלק אותה ל-12 תשלומים. איך אני בתור משקיע ישראלי או whatever נהנה מזה? כי זה עכשיו מגדיל לי את כמות הביקוש. כי אם היום הייתה לי דירה שהייתי מחזיק שהמחיר שוק שלה הוא נגיד 100,000 או 150,000 לשנה, ובן אדם צריך עכשיו להוציא 100,000 מהכיס, יכול להיות שהוא יעדיף לקחת דירה, כמו שאתה אמרת, לא לשלם עכשיו נגיד 100 חלקי 12, כמה זה? 7,500? 8,300. אז אני אעדיף לשלם אפילו 9.5-10, אבל לקחת שכירות חודשית ולא ארוכת טווח, כי זה נוח לי. אבל עכשיו, כשאני יכול לקחת את אותה דירה ב100,000, ולשלם אותה ב12 תשלומים, וואלה זה יגדיל לי את הביקוש, כתוצאה מזה גם המחירים צפויים לעלות, כי פשוט יש יותר אנשים שעכשיו זה נהיה נגיש להם יותר. אז זה חוק חדש שמאוד יכול לשחק לטובתנו. הוא פשוט גם יאזן את הכוחות בין השכרה קצרה וארוכה. נכון. לא יאזן, אלא יותר אנשים כנראה, מי שגר באופן קבוע, אקספטים, או מי שרק עבר לדובאי, הם יעדיפו לקחת את הדירות לטווח ארוך מאשר לטווח קצר. אז בגלל זה גם, כמו שאני אומר לכל הלקוחות שלנו, שאנחנו נעשה את המסקנות ותכנון מה הולכים לעשות עם הדירה במפתח, כי עד אז יכולים הרבה דברים להשתנות לכל כיוון של השכרה, ואז אנחנו נבחן מה כדאי יותר. נכון. דבר שני זה השקה של הדירם הדיגיטלי. זאת אומרת, נכון להיום זה עוד לא קורה בפועל, אבל אנחנו צופים שלקראת שנת 2026 זה יצא לפועל, וזה יקל מאוד בהעברת הכספים שאנחנו נהיה צריכים לעשות לדובאי. זאת אומרת, אתה רוצה לתת הסבר רגע איך זה עובד? כעיקרון אמורים להוציא מטבע שהוא היום גם ככה מטבע צמוד דולר, אז הרבה מאוד משתמשים ב-USDT, אז גם הפלטפורמת בייננס מפורסמת בקרב השוק של הקריפטו, כן, הקריפטו בין הגדולים בעולם, אז הוא לקראת קבלה של כל האישורים הסופיים כדי לפעול באמירויות, אז כעיקרון אמורים, מכל מקום בעולם אתה יכול פשוט לקנות דירם דיגיטלי, ואתה יכול להשתמש בזה כמטבע לקבלנים, לתשלומים. לרכישות בסופר אפילו, כן. כל דבר. כן, אז אם פעם הייתי צריך ממש מה שנקרא לעשות העברת כספים לדובאי עם כל מיני גופים כאלה ואחרים, יש מצב, וככל הנראה זה מה שיהיה, אני פשוט יוכל לקנות עם הכסף שיש לי בישראל את המטבע הדיגיטלי, שזה כאילו כמו בקריפטו, לשלם לקבלן באותו מטבע קריפטו של דירם דיגיטלי, וזהו. זאת אומרת, זה יקל מאוד בכל מה שקשור להעברת הכספים. אגב, לא רק להכניס כסף לדובאי, אבל גם להחזיר אותו. אז עצם זה שזה יקרה, זה יהיה פה game changer מטורף.
כן, זה גם יפתח הרבה מאוד קונים מהמדינות שקשה מאוד להוציא משם כסף, ואנשים כן רוצים לעשות את זה, וכרגע זה מאוד קשה, במיוחד במדינות עם סנקציות, וזה בדרך כלל מדינות מאוד גדולות, עם אוכלוסייה מאוד גדולה, ובעלי הון, אז זה כן ניתן איזשהו פוש נוסף לקניות, ואז שוב, הביקוש לעומת היצע, כי היצע לא יכול להשתנות ברגע, אבל הביקוש כן יכול לגדול, ובזה באמת אנחנו יכולים לראות עוד ערך לעליית ערך פוטנציאלית. צפויה, כן, אז מה שנקרא, עוד לא מאוחר להשקיע בדובאי. דבר שלישי, זה באמת הנושא של המשכנתאות במהלך הבנייה לקבלנים הגדולים. זאת אומרת, עד היום בכללי, מי שלא יודע, החוק פה בדובאי אומר שמשכנתה לדירה בדובאי אפשר לקבל רק על דירה מוכנה. זאת אומרת, אם אני עכשיו נכנס לתוכנית תשלומים מהקבלן, שאני צריך להשלים 60% עד המפתח, אז לרוב אני באמת יהיה צריך לעשות את זה עם הכסף האישי שלי. ומשכנתה אני אוכל אולי לקחת רק על 40% האחרונים. שוב, עם התנאי תשלום היו 60-40. אבל יש עכשיו חוק חדש שנכנס שאומר שמהקבלנים היותר גדולים ומוכרים, ויש רשימה ככה באתר של ה-DLD, אם אני לא טועה, נכון? כן, יש איזה 15 קבלנים ו2-3 בנקים הכי גדולים באמירויות שהם כבר חתמו ומתחילים להניע את המהלך, שבאמת הבנקים כן ייתנו, עוד פעם, אם אני לא טועה, מעל 50%, ברגע שהשלמת 50% מהתשלום מהון עצמי, אז אתה יכול להמשיך עם המשכנתה בעצם עד המפתח, כי לא הרבה יודעים, במיוחד ישראלים, אבל לוח תשלומים אצל הקבלנים הגדולים זה לא כמו שהישראלים רגילים, כן. אלא 80-20, 90-10, 70-30, אז את רוב הכסף עד המפתח, וכמה שקבלן יותר גדול, אז ככה לוח תשלומים שלו יותר קשה מבחינת השקעה. יותר אגרסיבי, כן, בדיוק. אז פתאום, אם נגיד אמר היום משווקים 90-10 בהרבה מאוד פרויקטים, או 80-20 לרוב, כן. אתה כן יכול פתאום לקנות את אמר, אם בא לך אמר, אוקיי? כי עד היום זה לא כלכלי פשוט. ואז להסתפק ב-50%, כמו שאתה קונה קבלנים במדיום קלאס, שכן נותנים את הפריסה הזאת. כן. וכן להסתפק בתשלומים של משכנתה. עכשיו, כמובן, יש פה מגבלות, אתה לא יכול להיות תושב חוץ, אתה חייב שאתה... נכון, זה בדיוק הנקודה שחשוב להתעכב עליה. ותשלומים, אבל שוב, זה עוד פותח שוק שלם של אנשים שיכולים להיכנס לקניית דירות לעומת במקום הסחירויות, וכן להשתמש בזה, ובסוף אחרי 3-4 שנים להיכנס לדירה שלהם כבר במקום לשכור. בדיוק. בשורה התחתונה, אני בתור משקיע ישראלי נכנסתי עכשיו לעסקה כזאת, קניתי מקבלן מוכר שנמצא ברשימה הזאת, ואני עכשיו, לא יודעת, בדרך כלל בשוק רגיל צריך לחכות עד למפתח, כדי שעכשיו האנשים אחרים יוכלו לקנות אותי, הם ייתנו לי את הפרמיה, זאת אומרת את הכסף שאני ארוויח כתוצאה מעליית הערך והכל. עכשיו, בגלל החוק החדש, אני אקנה דירה מקבלן גדול, אגיע ל-50% מהבנייה, או לא משנה מה כאילו זה, ומישהו יכול אולי גם במהלך הבנייה לקנות אותי משכנתה, אולי אני אעשה את הרווח, או בכללי, כאילו השוק עכשיו נפתח ליותר הזדמנויות, וככל שאני אהיה שם ברשימה של הקבלנים הגדולים, אז אני אוכל יותר להרוויח מזה גם בתור משקיע ישראלי. אז זה חד משמעית משהו שאנחנו נוכל ליהנות ממנו, למרות זה שאנחנו בתור ישראלים לא יכולים לקבל משכנתה, אז פשוט חשוב לעשות את אז פשוט תעברו לדובאי. כן, כן. ודבר, גם בין הדברים החשובים, זה תוכנית כמו מחיר למשתכן, אבל נכון. קניית דירה ראשונה בדובאי, שהיא סוג של מסובסדת, גם עם רשימת קבלנים מאוד מאוד מוגבלת, אם אתה יכול לגשת לתוכנית הזאת, לבקש... זה רק לדירה ראשונה. זה רק לדירה ראשונה, למי שגם אין דירות ולא יהיו דירות בדובאי. כן. אז זה גם... זה לא יהיה רלוונטי לקהל הישראלי מן הסתם, אבל זה כן משהו שהקהל הישראלי יוכל ליהנות ממנו, בגלל שייווצר יותר ביקוש. זאת אומרת, עכשיו יש הרבה... שוב, זה לא לכל הקבלנים. כן, זה לא כל הקבלנים בינתיים, וזה רק עכשיו מתחיל, אבל שוב, אנשים שסוחרים באופן קבוע, ואין להם את היכולת לקנות, הם פתאום יכולים לקבל הנחות או מלאי או תנאים יותר טובים במשכנתה כדי לעזור להם לקנות את הדירה הראשונה, ואז פתאום עוד פעם, מסחירות היקרה יותר,
הם עוברים לקנייה, להחזיק בנכס. אז שוב, אנחנו רואים את התזוזה בשוק, שאנשים משכירות טווח קצר עוברים לטווח ארוך, מטווח ארוך לשימוש עצמי, ומשימוש עצמי בסוף, כמו בארץ, בסוף בשוק יד שנייה רגיל, יתחילו להתקדם מ-1 bedroom ל-2 bedroom, מ-2 bedroom לקוטג' ואז גם תנועה בתוך השוק היא זזה מאוד מאוד יציב, כי היום זה עדיין כזה קצת סטטי וקצת מקובע. בדיוק. אז חשוב לציין שבגלל שזה יביא ליותר ביקוש בקנייה בקרב הדירות שהן אוף פלן והדירות שהן על הנייר, מן הסתם שזה אם אני בתור משקיע ישראלי ואני יודע עכשיו שיש יותר מקומיים שעכשיו יכולים לקנות דירות מאשר לשכור דירות, אז המחירים צפויים לעלות, השוק נהיה יותר תחרותי, זה אומר שכדאי להיכנס מוקדם יותר, כי ככל שאני אכנס מאוחר יותר, אז מן הסתם שאני כבר אקנה במחיר יותר יקר, כי נוצר יותר ביקוש לקבלן, הוא ישווק את זה במחיר יותר מאוד גבוה. אז זה כן מה שנקרא יתרון, אבל מה שנקרא גם הזמן פה הוא גם חשוב וצריך לדעת מתי להיכנס. אז טוב. נעשה סיכום מה מצפה לנו בשנת 26? כן, אז נדבר על שכונות, קודם כל איפה אנחנו כדאי להשקיע, אז דיברנו על זה כבר קודם, שזה שכונות... כן, עדיין בתקציבים סבירים של 1 מיליון עד 1.5 מיליון, זה שכונות GVC, DLRC, דובאילנד, צ'ק טיפה יותר גבוה מדן הורייזן, אבל שוב אני ממליץ על שכונת קו ראשון ללגון, כמובן אני ממליץ דובאי איילנדס, שאר המקומות זה שוב זה עניין של מה העסקה, למה, איך, מאוד נקודתי לחישוב. כן. ההשקות שהן באמת מעניינות ודברים מאוד טובים לצפות אותם, וב-26 ככלל, לא כפרויקטים ספציפיים, זה כמה דברים גלובליים שהולכים לקרות. קודם כל היה בתקשורת וגם אנחנו פרסמנו את זה בקהילות שלנו, בנגטי הולכים לבנות עיר שלמה. זה לא עיר, אבל הם קוראים לזה עיר, אבל זה מתחם די גדול ביחד עם מרצדס. לא הספיק להם פרויקט אחד עם מרצדס. כן, אז עכשיו הם בונים ממש מתחם שלם, עיר קטנה, זה ממש שכונת מרצדס. אני באמת עדיין לא פרסמו את הדברים הנוספים, אבל זה משהו שהוא מאוד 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 מרשים ומאוד ייחודי. כן, בשכונת מידן. זה יהיה בשכונת מידן, גם מאוד קרוב לכל הדברים המרכזיים, וזה יהיה בקונספט עם מיתוג משוגע. עכשיו שוב, כמו בכל דבר כזה גלובלי, אני תמיד ממליץ להיכנס בבניין הראשון, בדירות הראשונות, כן, כן. כי כל זה יצא בכמה פאזות. אף פעם הם לא משיקים שכונה ואומר, הנה, עכשיו יש לך את כל הבניינים האלה, תבחר איפה אתה רוצה. הם משיקים, הנה, יש בבניין הזה ספציפית, ככל הנראה כשהבניין השני יצא, זה כבר יהיה ב5% יותר, אולי אפילו יותר, אז תמיד להיכנס בהתחלה, שוב, אנחנו לא קונים דירות למגורים, אנחנו קונים דירות להשקעה, חשוב לדעת להיכנס במחיר הכי אטרקטיבי, שזה בדרך כלל בהשקה הכי, בטרום של הטרום השקה. נכון, אז שוב, שכונת מרצדס ביחד עם בנגטים, משהו שהוא באמת... יהיה איקוני, ככל הנראה. מאוד מאוד חזק, ומי שיקח שם את הדירות הראשונות, יזכה בגדול. נכון. דבר שני, שבאמת אחד הקבלנים האהובים שלנו, ובאמת ברמה הכי טובה, הם הולכים כנראה על שכונה, או שאפילו 2 שכונות במקומות שונים, קבלן בשם אמתיאז, והולך לבנות שכונת וילות, נכון. ביחד עם בניינים קטנים למגורים, ממש מאסטר קומיוניטי, שאם הם בנו היום בניינים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ובאמת אין אחד שהוא אומר, באמת, זו תמורה הכי טובה שיכולתי לקבל. אני היום גר בבניין של אמתיאז ואני נהנה מפחיד. כן, אז תחשוב שהם הולכים לבנות רחובות, פסיליטי בשכונה, וילות מעניין, כי אני ביום גר בווילה של אמר ואני די סובל ממנה, כמו כמעט בכל הבניינים של אמר, למרות שזה מקומות מאוד מרכזיים וסוג של די יקרים ובין הטובים שיש, אבל איכות הבנייה נוראית, אז ברגע שאמתיאז יבנו וילות, ברגע שאמתיאז יבנו, אני לא פוסל כלום, שיבנו בניינים וכל הפסיליטי מסביב עומד כשכונה, אני חושב שזה פתאום ייתן ביקוש, ואנשים, הרבה מאוד אנשים משכונות הישנות
של אמר, של דובאי פרופרטיז וכאלה. או דמק ודמק הילס וכאלה. הם פשוט יקפצו לזה ויהיה ביקוש נכון. נדיר. אז כל מי שגם ייכנס בהתחלה, הוא יזכה, הוא יכול באמת לעשות כסף מאוד גדול. משהו נוסף, מירה שהם היו, מירה דבלופמנטס, כן. מלפני כמה שנים, הם היו פשוט משרד ברוקרים, משרד תיווך, עד היום הם משרד ברוקרים, ופתאום נהיו באמת מעצמה של יזמי נדל"ן. של יזמי נדל"ן, יש להם פרויקט עם ביחד עם וילות של בנטלי בדיסטריקט 11 במידן, ויש להם כל מיני בניינים ממותגים גם באלפורג'אן, גם באלמרג'אן, בראס אל חיימה, גם עוד כמה פרויקטים, ועכשיו הם הולכים לבנות עיר שלמה, כן, של 14 יחידות דיור עם בתי ספר ובתי חולים וקניונים, וממש זו שכונה שהיא חצי עיר, ממש בגבול בין דובאי לאבו דאבי, סופר מקורי, כנראה זה יתחיל כבר שנה הבאה לצאת לפועל. שווה יהיה לבדוק מה המחירים שם. אני בטוח שיהיה ביקוש גדול, כי בסוף אם זה באמצע בגבולות, זה חצי שעה מיאס איילנד, זה חצי שעה ממרינה בדובאי, זה ממש על הגבול, זה עיר שכנראה הולכת להיות עם השקעה מאוד מאוד גדולה, גם מבחינת תשתיות, גם מבחינת באמת, זה יהיה פרויקט דגל שלהם, וזה באמת ייתן למשקיעים הראשונים שם את התשואות הכי טובות. דבר אחרון אולי זה באמת דובאי איילנדס, השקה של האיים, בדגש על איילנד בי, כל השקה שתצא שם, כל כסף שמפורסם שם, פשוט לקנות ולשבת על זה. כי זה מחירים שיכולים להכפיל את עצמם, ועוד בהיצע נמוך, וקבלנים, מי שנכנס באיילנד בי, זה קבלנים בטופ של דובאי, ותמיד יש להם ביקוש אקסטרה, לא משנה כמה כסף זה עולה. דובאי איילנד סי, אמור להיות ריזורטים, בתי מלון, מגרש גולף התחרותים, 18 תחנות, אבל יש לי תחושה שחלק עדיין יהיה מגורים, יבנו שם גם מגורים, אז אם זה גם יצא ב-26... הם מאוד קטנים יותר לעומת איילנד A, אז לקנות שם, נגיד, יש לך הרבה פחות תחרות, וזה גם יותר יוקרתי, אז שם, נגיד, אפשר יהיה לעשות כנראה מספרים מאוד מאוד גבוהים. אז כן, אז אם איילנד A זה מס מרקט אפשר להגיד, איילנד B זה יותר ייחודי, אם יצא משהו באיילנד C זה סופר יוניק, ובאמת הביקוש לזה תמיד הרבה יותר גדול, ואנשים מוכנים לשלם על זה הרבה יותר כסף. נכון. אז זהו, היה לנו אחלה פרק מאוד מאוד ארוך, אבל דיברנו גם עכשיו, אם נסכם רגע את הפרק הזה, דיברנו על עליות הערך בשכונות, JVC, דובאי איילנד, DLRC, מידן הורייזון וביזנס ביי. דיברנו על המקומות שהם היו טרנדים, וככה על ההבטחות של כל המשווקים הישראלים פה, ומה שהיה נהוג ומפורסם יותר בקהל הישראלי. דיברנו על חוקים חדשים, ואיך זה הולך להשפיע על השוק של הנדל"ן ב-2026. בשורה התחתונה, אנחנו עוד לא פספסנו את הרכבת בדובאי, וגם ב-2026, עקב השינויים שקרו פה בשנה, אנחנו עדיין יכולים לצפות לרווח משמעותי, עקב הדברים שאנחנו דיברנו עליהם פה. אגב, שוב, אנחנו גם צריך להבין, היום לא דיברנו על זה, לא העלינו את זה, כי אנחנו לא יודעים מתי זה פתאום משתנה, אבל מה שחווינו השנה זה ירידת דולר מול שקל, שהוזיל את הדירות ב-10-15% ממצב הרגיל בשקלים, ואז יצא מצב שהיום אנשים נכנסים הרבה יותר קל לעסקאות הישראלים, הכוונה, מקדימים תשלומים גם שנה קדימה, כי זה פתאום נותן להם תשלום בעשרות אלפים או מאות אלפים הרבה יותר זול, ובגלל זה היום עדיין כל עוד שהשער דולר הוא במצב שהוא 3.2, 3.25 ולא 3.7, כל מי שנכנס היום להשקעות הוא מרוויח גם מעליית השער כשתהיה. גם אם במצב תיאורטי שנה לא קורה כלום למחיר הדירה, ורק השער יחזור למצב הרגיל של 3.7 בערך, אתם פתאום ברווח של 10% רק בשער. כן, בדיוק, כי כל השקעה שנעשה בחול זה גם השקעה לא רק בנדל"ן אלא גם בשער. היום השער הוא לטובתכם, כאילו היום זה, נכון להקלטת הפרק של היום, כאילו זה 12% פחות. זה הזוי. יותר אפילו. כאילו דירה במיליון דירם זה 870-880 אלף שקל, מה שפעם היה שווה ל1,000,000 שקל, אז היום אני מוציא פחות. אז זה חד משמעית, זה גם אחד הדברים שכחנו לדבר עליהם, אבל זה גם קרה. וזהו חברים, לכל מי שרוצה לבחון השקעות נדל"ן בדובאי, שכל הכישורים שלנו וכל המדיה שלנו נמצאת באזור של הסרטון כאן למטה.
נשמח לשמוע מכם. והייתה שנה כיפית, ואנחנו מצפים לשנת 26 הרבה יותר כיפית, ובאמת הרבה יותר תנועה, ופשוט תבחרו את ההשקעות נכון, עם אנשים נכונים, איתנו, ובאמת שנה אזרחית טובה לכולם. כן. נמשיך לעדכן לכם בפודקאסטים גם ב-26. אמת, יאללה.